בוקר טוב. כן. פסחים בברוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, אנחנו אוחזים באות ג' ואנחנו אמרנו, הסברנו באות ג', כלומר בעצם התחלנו עוד ד'. כן, באות ג' אמרנו שצריך להיות זריעה של השכל ומידות של הנפש של היקיז בתוך הנפש הבאמית. כן, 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 אנחנו בד' כבר, בעיצומה של ד'. ואמרנו שיצחק אבינו מצא 100 שעורים. עכשיו אנחנו מסבירים את העניין של 100 שעורים, מה שאני צחקתי בשיעור הראשון, שמאה שערים, שראיתי ציור של רחוב 100 שערים פעם בתערוכה, והכתוב שם, The Street of Hundred Orchards, כן? שערים. אז פה הרב אומר את זה, מקשר את הדברים האלה כפשוטי. הוא אומר ש-100 שערים, זה עולה, יש לנו 50 שערי בינה, 50 שערי בינה, פעמיים, זה יוצא 100 שעורים. בינה יש בה שני צדדים, בבינה יש שני חלקים, יובלה וסיטרה דיובלה. פנימיות הבינה וחיצוניות הבינה, כפי שדיברנו אתמול. ויש לנו 50 שערי בינה, שתי פעמים, 50 שערים שמסיטרה דיובלה, ו-50 שערים דיובלה עצמו. כן, ואנחנו אמרנו שמה זה בעצם ה-50 שערים האלה? 50 שערים האלה זה הפתח של... מה זה השער? כן, הרבי, אני חושב... בעצם השער ש... הנה, בואו נתחיל מפה. הנה, נבואה במקום אחר. כן... זה איפה ב-28, בהמשך העין בייז. הנה כבר במקום אחר, זה פירוש נון שערי בינה. כמו ששער כפשוטו בסוף החצר, ועל ידו יוצאים לחוץ, על דרך זו בנוגע לנון שערי בינה, שהם בדרגה תחתונה דבינה. שער ידם נמשך, השכל במידות. דם שחת השכל במידות הוא יציאה לחוץ מהשכל. כן, דבר ראשון, למה זה נקרא שערים? אנחנו יודעים, לחוכמה יש למדבט נתיבות חוכמה, ואילו לבינה יש 50 שערי בינה. מסביר הרבה מה זה שער? שער, הבית אין שער, לחצר יש שער, כן? שער היא חצר. ומה עניינו של השער הזה? בעצם, אני לא יודע, הוא לא מדבר פה על הנקודה שהשער זה מקום הכניסה, אבל השער הוא מקום היציאה. כשאתה רוצה לחוץ, מחוץ לחצר, אתה עובר דרך השער. והשער הזה, כלומר, זה המבוא ליציאה החוצה. ועל דרך זה, שערים שערי, 50 שערי בינה. אתה יוצא, מבינה אתה יוצא. מה אתה יוצא? בינה, יש לך יציאה כפולה, יש לך יציאה מבינה, לא, אנחנו לא דנים בזה עכשיו, אבל זה יציאה ממויכים. בעצם יש לנו את המעבר בין המוחין למידות. המעבר ממוחין למידות זה נקרא יציאה. מדוע זה נקרא יציאה? מכיוון שאתה עובר אווירה. תחשוב, רגע, אתה נמצא בבית, בבית צריך את המזג אוויר שלו, את האווירה שלו, אתה יוצא לרחוב, עברת עולם. מהמוחין למידות אתה עובר עולם. איזה, מה פירוש? אני כבר דיברתי כמה וכמה פעמים על הנקודה הזאת, שמוחין זה בעצם עם תנועה כזאת. מידות זה עם תנועה כזאת. המוחין בעצם עניינם זה אובייקטיביות. כן? אין חוסר נטייה אישית. כשאני רוצה להבין דבר, אני לא יכול להבין אותו איך שאני רוצה, אני צריך להבין אותו איך שהוא. כלומר, הגדרת המוחין בעצם היא התבוננות בדבר כמות שהוא.
ואילו המידות זה עולם שונה לחלוטין. אנחנו אומרים, הם נולדים מהם, הם באים מהם, אהבה, הכל טוב ויפה. המידות זה תנועה בדיוק הפוכה, זה התבוננות, זה טוב לי או זה רע לי. זאת ההתבוננות. ולכן המידות נקראות מדידה והגבלה. המידות הן מודדות את העניין. בדבר הזה יש לו, יש לו כל כך הרבה פנים. כל כך הרבה פנים יש לו. ובמידות אני פשוט מאוד, תעזוב את זה, זה שזה טוב לאקליפטוסים, וזה שקופים משתמשים בזה דבר נפלא, וזה שאפשר לסתום עם הבוץ לו קרבורטור של רדיאטור של, של אוטו, זה נפלא. אבל לי, כן, אבל לי. זה המדידה של המידות. כן. ואילו המוחין, המוחין, בוא נבין את העניין. מה ההשפעות שלו, איך הוא מגיב, באופן של, של חוכמה, באופן של בינה, זה עולם אחר, המוחין עולם אחר. ולכן, ברגע שאתה עובר ממוחין למידות, אתה בעצם יצאת. זאת יציאה. היציאה עוברת דרך שער. וזה העניין של 50 שערי בינה. אנחנו עוברים, וזה, אני מן הסתם יביאו שיש 50 שערי בינה, או 50 שערי בינה. שהיציאה היא באופן של 50. אני לא יודע מה למנות אותם, איך למנות אותם. אנחנו נסביר בקבולה, זה מובן ומוסבר הדברים. אם כן אומר, אבל הנה מבואה במקום אחר, בפירוש בנון שערי בינה. זה כמו ששער כפשוטו בסוף החצר, שעל ידו יוצאים לחוץ. על דרך זו בנוגע לנון שערי בינה, שהם בדרגה תחתונה דבינה, זו הדרגה הכי נמוכה דבינה. שעל ידם, כלומר, בעצם, הרב אומר לנו, זה לא משהו מוסף, זה לא משהו מוסף על הבינה, זה לא מערכת השערים של הבינה, אלא זה החלק התחתון של הבינה. החלק התחתון של הבינה, יש בו, מובנה בו כבר היציאה, השעריות אל המידות, שעל ידם נמשך השכל במידות. ובסוגריים מיד אומר את זה, מה שאני הדגשתי בעריכות מקודם, אומר הרי בסוגריים, דהמשכת השכל במידות הוא יציאה חוץ לשכל, חוץ מהשכל. וכן בואו נחזור עוד פעם לפני הסוגריים, שעל ידם נמשך השכל במידות, ועד פי זה יש לומר, שגם 50 השערים ביובל עצמו, הם במוחין השייכים למידות. אלא שבמוחין אלו עצמם שתי מדרגות. אז בואו נגיד ככה. השערים, רגע, אומר הרב גם, אם כן, ברגע שאנחנו באנו ואמרנו שערים 50 בינה, בואו נראה, בואו נעקוב אחרי ההתפתחות של הדבר. אמרנו, יש 50, יש לנו יש יובלה ויש סיטרה דה יובלה. יש 50 שערי בינה בסיטרה דה יובלה, ויש 50 שערי בינה ביובלה. אבל מכיוון שהסברנו שעניינם של השערים זה להגיע למידות, כלומר זה מעבר למידות, אז צריכים לומר שגם, עכשיו דיברנו ככה, מה זה יובלה ומה זה סיטרה דה יובלה? יובלה זה המוחין, זה המידות, איך שהם ברוממות, סליחה, יובלה זה הבינה, זה הבינה איך שהיא ברוממות, ואילו סיטרה דה יובלה, איך שזה כבר במדרגה יותר נוחה. אבל מכיוון שהגדרנו שאת העניין של השער הוא יציאה מהמוחין, יציאה מהמוחין, זאת אומרת שגם 50 שערי בינה של בינה עצמה, של יובלה, לא של סיטרה דה יובלה, אז זה גם כן בעצם יציאה מהמוחין, כן? אז אתה, אולי יכולנו להגיד ככה, יש לי פה את זה ואת זה, יובלה וסיטרה דה יובלה, ופה למטה מידות, כן? ופה למטה מידות, אז היינו אומרים, אוקיי, יש 50 שערי בינה, כן? נון שערי בינה, איך שזה, מיובלה לסיטרה דה יובלה, ואחרי ויש 50 שערי בינה, מסיטרה דה יובלה למידס. אומר הרבה, לא, העניין של השער זה בקצה העניין. אבל ברגע שאתה אומר שזה 50 שערי בינה, אז זאת אומרת, זה 50 שערי בינה למי? למידס. אז גם זה, התחתוניות כביכול של 50 שערי בינה,
כפי שהם מיוב לעצמה, זה גם כן יציאה אל המידות. אני רוצה לקרוא את זה בפנים, שנראה את הדברים בתוכו. אומר הרב, למה אני רוצה בשביל שנראה את זה בתוכו? בשביל שנראה אם לא טעינו בהבנה. אומר הרב, על פי זה, יש לומר, על פי מה? על פי מה? תמיד, על פי זה, על פי מה? אין? ואיפה, איך האלפיות של זה? איך זה, באיזה אופן זה הולך? אין? בבובבסרה, התחלת בבובבסרה, אז יש שם כתוב, לפי חוך אם נפל הכותל. מי הדרש, יש לך כזה, מה זה לפי חוך? איך הלפי חכיות של זה הולכת? תספס, גם כזה, לפי חוך, איך הלפי חוך, מה אמרתי שזה עושה? אין? אני צריך לראות את, אני רוצה לשאול מה זה, ואיך על פי זה? צריך לראות. כן, אנחנו לא כל כך נדקדק בדברים, אבל בואו נראה לפני זה. זה מיימר מוגן. זה מיימר מוגן. אופה, שהם בדרגה, אופה, מה זה אמרנו מקודם? על דרך זה גם נוגע לנו שהרבינה, כן? שהם בדרגה תחתונה דבינה, שעל ידם, הנה, אתה, לפני שהופעת, הופעת. לפני שהופעת, מה? אני דקדקתי פה במילים ואמרתי, ואני הולך לשרת מוגן, מיימר מוגן. אני כן אמרו, שהם בדרגה תחתונה דבינה, שעל ידם נמשך השכל במידות. ומיד הרב מסביר, עמוד שלד. המשכה של השכל במידות זה יציאה. זה יציאה, זה שער, שער זה יציאה. ועל פי זה יש לומר, על פי מה שאנחנו אמרנו, שבעצם נמשך מהשכל המידות. העניין של חמיש עם שער הבינה זה השער שהוא קצה החצר, שהוא יוצא בעצם לעניין חדש. אז על פי זה יש לומר שגם חמיש עם השערים ביובל עצמו. אמרנו שהרי יש שתי דרגות של נון שער הבינה. נון שער הבינה של יובלה ושל סיטרה דה יובלה. אז אפילו גם המדרגה של החמישים שערי בינה, כן, 50 שעורים ביבל העצמי, לא בסיטרה דיובלה, הם במוחים השייכים למידות. זה גם כן איכשהו משהו ששייך, אלא שבמוחים אלו עצמם שתי דרגות. כן, אם כן, יש לנו גם כן במוחים ששייכים למידות, יש לנו גם שתי מדרגות. זה לא הפירוש שזה ככה וככה, ואז זה כאילו מגיע לפה. אלא שיש במדרגות, מכיוון שאנחנו רואים שיש לנו שתי, יש גם שבשניהם יש 50 שערי בינה, אז בעצם הכל שייך למידות. כי כל העניין של שערים זה השתייכות למידות, זה יציאה החוצה. וכפי שהגדרנו פה, הסברנו מקודם, שהעניין של המעבר ממוחי למידות זה יציאה ממש. אלא שבמוחין אלו עצמם שתי מדרגות. השערים שמסיטרה דיובלה שהם מקור ממש לעמידות, נדלג רגע לסוגריים, והשערים דיובל עצמו שהם בהשכל עצמו שלמעלה מהטייה למידות, ועניין השערים שמורה על יציאה לחוץ הוא ככללות שכל זה גם לפני הטייתו למידות, הוא שכל ששייך למידות. בוא ננסה להסביר את העניין. אומר הרב ככה, אפשר לתות זה בכמה כיוונים, אבל להגיד ככה, יש איזה סוג של מקום בשכל שמנותק לחלוטין מהמידות, יש איזה משהו, איזה עצמיות השכל, שזה מתמטיקה עיונית, שלא תנזול אף פעם לחנות המקולת, כן? שלא יהיה שייך לבוא ולנצל אותה לחשבונאות. יש כזה דבר, יש במתמטיקאים, יש מתמטיקה עיונית תיאורטית, ויש כל המחשבולוגיה זה מדרגה נחותה במתמטיקה, זה מדרגות נמוכות. מתמטיקים אמיתיים הם בכלל, הם בכלל יושבים מדברים על דרגות אחרות, הם מזלזלים, זה טכנאים, שרברבי המתמטיקה, כן? אבל יש מקום כזה של של של, של, של הגיגים, מקום של של מקום כזה. אחרי זה ב, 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 מה ש
אתה ואני נשב ונדבר, זה באמת מה, תקבל לוח הכפל, לוח החילוק, שורשים ריבועיים, זה כבר מורכב מדי, זה כבר, אף אחד לא, לא במקולת לא מוציא שורש ריבועי של משהו. אז מה? או, אני יודע, אתה ממכון טכנולוגי מדעי, חסידי טכנולוגי מדעי, אז אתה יודע, באינטגרלים, דיפרנציאלים, זה נמוך, זה שימושי, זה שימושי, זה כמו, זה לקחת את כתר המלך ולהשתמש בו לטטא את החדר. מתמטיקה זה נקראת אם המדעים, זה מלכת המדעים. כל דבר בסופו של דבר מגיע לשם, כל דבר מגיע לשם. ויש אצל אצל הפילוסופים העתיקים, אז מתמטיקה פילוסופיה הלך יחד. כן, מתמטיקה, תחשוב, אני אדבר על משהו ממשי, לא בכלל, לא אמיתי. מה זה מספר שלילי? מה זה? מה תגיד לי? קניתי, אבא נתן לך תפוח, אמא לקחה לך תפוח, אז מה זה תפוח שלילי? לא, מספר. עוד פעם, כמו שאתה מסביר לי מה זה מינוס תפוח, אני רוצה להגיד, מה זה מינוס? מה? זה לא מינוס תפוח, זה הפחתה של מספר חיובי. זה לא מספר שלילי, זה הפחתה של מספר חיובי. תבוא, תגיד לי, תפוח רקוב זה תפוח. אז תפוח רקוב ועוד תפוח טוב, זה לא אפס. זה יוצא, שני תפוחים רקובים אולי יצא. עוד פעם, אז יש, אתה רואה שהמתמטיקה והפילוסופיה הם מאוד עומדים, ראשוני המתמטיקה הם הפילוסופים, הפילוסופים הגדולים. עכשיו ככה, אז עוד פעם, חמישים שנה לבינה, יש את המוח, את השכל, יש באמת מדרגת הבינה, איך שבשורשה זה לא יגיע בכלל למידות. בשכל עצמו. כבר עצם זה שיש שלב מסוים בבינה שזה כבר עם בזילה למעשיות. ויש איך שזה ממש, בוא נדבר על המעשיות, בוא נדון על הטוב ליברלי. כן, על הטוב ליברלי והכל שכלית. הכל שכלית. אפילו מידס שבמייכין הם גם כן הרי מייכין. כן, זה לא שאתה יושב ומתרגש. כן, אז הוא אומר ככה. אלא שבמוחין אלו עצמם הם שתי דרגות. השערים שמסיטרא דיובלה שהם מקור ממש למידות. עכשיו הרב אומר בסוגריים, עכשיו הוא אומר בסוגריים, כמו הטיית השכל, שכל המטה כלפי חסד ושכל המטה כלפי גבורה. זאת אומרת, יש לך שלב כזה שאתה משתמש בשכל בשביל לעטות לכיוון של אהבה או יראה. למשל, יש לנו, למשל, סם, יש נגיד, אני מתבונן, זה לא שכלי כל כך, אבל נגיד, כן? נגיד, אם יושב קבצן, אני ואביון, יושב וחושב, הוא יכול לחשוב ככה, אפשר, אם היה לי איזה לחם נקודים, כן? לחם עם נקודות ירוקות כאלה, אוי, כמה זה היה יכול להיות טוב. ונו, ואם יהיה בלי נקודות, כן? בלי, אני מוכן בלי נקודות גם, כן? חינם, בלי נקודות, כן? בלי נקודות. ואם זה היה טרי, ואם זה היה לחם לבן, ואם זה היה לחמנייה לבנה עם חמאה, ואם זה היה, ואם תעזוב את זה, בוא נלך לדגים, בוא נעבור לבשר, ברבורים סלב ודגים, כן? ואפשר להתבון אחר, לחשב כאן. העשירים עכשיו יושבים ואוכלים ברבורים סלב ודגים. נו, אבל מי צריך? אפשר לאכול רק דגים, אפשר לאכול לחמנייה טריה עם חמאה לבנה, אפשר גם לחם קשה, מה יש?
כן, ואפשר, ואפשר לחם, ומה לי יש? אין לי כלום. אז אותו התבוננות, אותו התבוננות, אותם מילים, אבל ההתבוננות הראשונה תביא אותך ל... וההתבוננות... ומה יש לי? שמום, כלום, גם צלחת אין לי, כלום אין לי. אז בעצם, בשכל אתה יכול, אותם שכלים, כן, כתוב, יצר לב האדם רע מנעוריו, ויצר לב הרע, האדם רע מנעוריו, יצר לב האדם רע מנעוריו, ולכן לסלוח לו, יצר לב האדם רע מנעוריו, ולכן, יאללה, נמחה את האדם מעל פני היקום. אותו השכלה, אותה סברה, רק שאלה, איך מתאים אותה? מתאים אותה לכאן, או מתאים אותה לכאן? אז זה נקרא כבר ממש הטעיה של השכל. זה ממש הטעיה של השכל, זה כבר, זה כבר, זה עצמו, זה סוג של שימושיות. עוד קצת אפשר היום. זה עצמו כבר סוג של שימושיות. אחרי זה אומר, והשערים די יובל עצמו, זה ממש שימושיות, זה השערים של, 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 של ה... והשערים די יובל עצמו, הם בשכל עצמו שלמעלה מהתאה למידות. ורגע, אבל איזה שערים? אבל אמרנו שהשערים... ועניין השערים, נו, אדם הזה שערים, שמורה על יציאה לחוץ, כי כללות שכל זה גם לפני הטייתו למידות, הוא שכל ששייך למידות. יכולים לצאת ממנו מידות, יכולים. זה לא פילוסופיה צרופה, אלא יוכל לצאת מזה מידות. אז הנה אנחנו הסברנו שיש לנו באמת 29, ראה המשך סמך ווב, דקללות השכל השייך למידות, גם כמו שהוא למעלה מעטה למידות, המשכתו מעצם השכל היא על ידי צמצום עצום. אז בעצם אנחנו צריכים להגיע עוד פעם ולהגיד אולי שיהיה לנו באמת יובלה, סיטרה די יובלה, ופה יש, בשביל להטות את זה בעצם לעצם העניין, כמו בוא, בשביל לצאת לחצר, גם צריך שער. גם צריך שער. אולי. טוב, אנחנו נלמד עד לכאן היום, ובעזרת השם, אני מקווה שמחר באמת...